זמן, כל כך הרבה, וכאי חושים, ופותחים עיתון, ואומרים, נו, עוד אסון. אז זהו כך. חבל שהגענו לכזה מצב נוראי בשביל להתעורר ולראות את זה. אני יודעת שאני התעוררתי באיזושהי צורה. וכן הייתי רוצה לשיר דברים שמחוברים למקור, זאת אומרת, אין בזה פסול להתרגש בארץ שלנו, אין בזה פסול להגיד שאנחנו שייכים לכאן, ואין בזה פסול לומר שכולנו ביחד.